הארץ, ואתם אומרים אמן. מצה. יניח התחתונה מידיו וישארו בידו עליונה והפרוסה ויברך. ברוך אתה אדוני אלוהינו לכל העולם שקידשנו במצוותיו וציוונו על אכילת מצה. ומה אתם אומרים? אמן. יבצע משתיהם כזית ויטבלם במלח ויאכל בהסבה, וכן יחלק לכל המסובים כזית וייתן לפחות כזית לכל אחד מהמסובים ויאכלו כזית. זית. חבר'ה, תקבלו זית. קבלו זית. קחי לך זית ואווירי הלאה, כל אחד לוקח לו כזית. כל אחד שיקח זית. אתם על הזית שלי. חבורה של זית, זה מה שאתם. כל אחד מן המסובים לוקח כזית מרור, מטבלו בחרוסת, מנהל חרוסת, מכוון לקיים מצוות דרבנן לאכול מרור, מברך ואוכל בלה סבא. מרור, אני בשבילי זה מרור. איך שרים אחד ואלה? זית, משהו עם חרוסת. זה אחרי שולחן, אחרי שאוכלים. ברור אלוהים אלוהים מלך העולם, דיברנו על אכלת מרור, קל וסבלנות, עוד ברכה אחת וניגשים לאוכל.